מכאן ומכאן, מחברת ראשונה, מאת יוסף חיים ברנר. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernow, Jerusalem. מכאן ומכאן מאת יוסף חיים ברנר, 6 מחברות ומילואים. מחברת ראשונה. את הכי נלבב וטהור בקומץ העלים האלה אני מניח בדמה על קברי יקיריי וטהוריי הניך פסלוב ורבקת שיזיק. חורף תרע"ע תרע"א י"ח ברנר. התנצלות מאת המביא לבית הדפוס. מוציא לאור אחד ממכריי פיתני ואפת להביא בעזרתו ובהוצאותיו לדפוס את הכתבים כדלקמן שהוצאתי מתרמילו של אחד הנודדים והכואבים בתפוצות הגולה. ואומנם ידוע העדה כי לא אוכל לעמוד בפני אלה הקוראים והמבקרים שיטענו על רקותי, אם רק יועילו לדבר בלשון רכה, להכניס עוד כתבים, כלומר רשימות קטועות ובלתי מסודרות לספרותנו המסכנה, המלאה רשימות קטועות ואי סדר גם בלאו הכי, בעוד שנחוצים לה כידוע דברים שלמים, מהוקצעים וגמורים. אבל בכדי ללמד איזו זכות, מקצת זכות על עצמי, הנני להזכיר כי גם אנוכי טענתי, ולא רק זאת, להמול הנ"ל בעת שבא אליי בהצעתו. אנוכי טענתי אליו, מה בכך שבעל המחברת הוא כדבריך איש שהספרות הייתה אומנותו? במטותא, איזה ערך אומנותי יש לכתביו הטרופים האלה, שפתוס שירי אין בהם, ואף לא רחבות הדעת, ואף לא שכלול הנוסח, ואף לא כל ארכיטקטורה, ואף לא התבטאות הנפש הכל עולמית, כמו שדורש מבקר אחד בדברו על תעודת האומנות, ואף לא מטרות נעלות אחרות, המטרות הנצחיות של האומנות, לרומם את הרוחות ולגרום עונג אסתטי. הגע בעצמך, מה יש פה? איזו חשבונות, וידויים, מכותבים, אלה קווים, בלי כל קשר. Sample complete. Ready to continue?